מערכת הביטחון מעדיפה חופש פעולה על אמת ושקיפות. ממשלת ישראל, בעזרת חברי כנסת משתפי פעולה, מעניקה כסות חוקית מתמשכת לחופש פעולה זה של אנשי ביטחון, לפעול גם באורח לא מוסרי ואסור. כשחוקיות המעשים מאותגרת בבתי המשפט, גם אנשי מערכת האכיפה והמשפט משתפים פעולה בכיסוי האמת. שנים רבות סוכני שב"כ, חיילים ושוטרים, פועלים וחוקרים באופנים אסורים ושאמורים להיות גם לא חוקיים. הם עושים זאת ללא תיעוד, תוך מתן עדות שקר בשבועה והכחשת עינויים, התעללות ויחס לא הומני כלפי פלסטינים חשודים בעבירות ביטחון. שלא במפתיע, רוב השרים, המחוקקים, אנשי משרד המשפטים והשופטים, מעדיפים שלא לדעת, מעוניינים שלא לאפשר חקירה פלילית ומאפשרים למעשה פגיעה קשה בחשודים בעבירות ביטחון. בימים האחרונים חזר קפטן ג'ורג' לעמודי החדשות. הוא ממשיך להסתתר תחת כינוי, והמאחרי טענה שכל שעשה היה ברשות ובסמכות, ושבכלל כולם עשו כך, כולם מינו נחקרים. טענותיו שפעל ברשות ובסמכות, ושהוא מחזיק ברשימת שמות של מענים נוספים, אמורות היו לאתגר את המערכת המשפטית לפעולה. כמובן שהממסד הביטחוני מכחיש היה אישור, ושהייתה לו סמכות לנהוג ככה, עובדה, הוא פותר מהצבא ומפקדיו העידו על התנהגות לא ראויה. קפטן ג'ורג' טוען שהחקירה בה לקח חלק התנהלה בהתאם להיתרים, ושאני מצטט, כל מה שכן עשה בחדר החקירות היה בידיעה ובאישור של הממונים עליו. הוא גם טען שיש היתרים כתובים ויש היתרים בפועל. היום הוא מספר, עושים דברים הרבה יותר גרועים ממה שאני עשיתי. מערכת הביטחון מכחישה, אבל מאפשרת לקפטן ג'ורג' לעבוד במשטרה. המערכת מכחישה, אך בנתה עבור חוקרי השבק, מערכות הגנה מקיפות יותר מאשר אלה להן קפטן ג'ורג' זכה. מאז 2001 הוגשו ליועץ המשפטי לממשלה כ-800 תלונות נגד חוקרי שבק בחשד שהינו נחקרים. כ-800 תלונות ואפילו לא חקירה פלילית אחת נפתחה. התלונות הופנו על ידי היועץ המשפטי לממשלה לבדיקה של מבקר תלונות נחקרים בשבק, תפקיד אותו ממלא איש שבק. למרות שהמערכת המשפטית חוזרת וטוענת שמסף זה ישתנה בקרוב מזה זמן רב. באופן לא מפתיע במיוחד, אנשי השבק שמילאו את תפקיד המבקר בעשור האחרון, בדקו ומצאו שכל התלונות אודות עינויים הוגשו באיחור, או שלא היו נכונות, או שפעולות החוקרים היו מוצדקות. דוחות הבדיקה נשלחו לממונה על בדיקות התלונות בפרקליטות המדינה, והוא הכשיר את תוצאותיהן. הכשר שזכה תמיד לאישורו של היועץ המשפטי לממשלה. הכשר זה הביא לכך שמאז 2001 אף לא חקירה פלילית אחת נפתחה על ידי המחלקה לחקירת שוטרים. למעשה, היועץ המשפטי לממשלה הפך למחסום בדיקת תלונות אודות עינויים בשבק. מחסום חיפוי המאפשר עינויים, תרבות של שקר וחסינות מוחלטת למענים. גם בתי המשפט האמורים לתת צעד משפטי לקורבנות, מגבים באופן מלא את יחס אנשי מערכת הביטחון, גם הם לא נותנים מקום לדרישת הקורבנות לחקירה ולבירור האמת. בדקות הקרובות ניתן במה לקולות שונים ששרי ומחוקקי ושופטי ישראל לא רצו לשמוע.